רק בזה דווקא הופיע חסר מודבס, נתחיל בעמוד א' שורה שנייה מלמטה. ראינו, מאמרה, שאדם שאוכל שלוש סעודות בשבס, הוא מענג את השבס, הוא ניצול בזכות זה משלוש פורעניות, מחבלה של משיח, מדינה של גיהנום, וממלחמת גוג ומגוג. כן, נמשיך עוד מאמרה במעלה של המענג את השבס. אומר רבי יוחנן משום רבי יוסי, כל המענג את השבס, נויס נמלוי נחלו בלי מצורים, הוא מקבל נחלה בלי הגבלה, בלי גבולות, שנאמר, עוז תיסנג על השם, ורכבתיכו עד במוסי יורץ, ואכלתיכו נחלס יעקב אביכו. אם תתענג על השם, תענג את השבת, תזכה לנחלה כמו נחלת יעקב אביכו. מה זה נחלת יעקב? לא כאברום שכתוב בו, קום מתהלך באורץ לאורכו. אצל אברום אבינו כתוב, כך, ארץ ישראל אני מביא לך. אבל זה מוגבל, זה רק ארץ ישראל. ולא כיצחוק שכוסו בו כי לכו לזרחו אתן את כל הארצות האלה. אמנם יש את כל הארצות, אבל זה גם מוגבל. אלא כי יעקב שכתוב בו, הוא פורץ את היום ובוקדמו וצופינו וונג בו ללא הגבלה. אבל אנחנו בריצחוק אומר, ניצול מי שיעבוד גלויוס. אין, הוא לא, האויבים לא יוכלו לו. הוא ישלוט על האויבים שלו. כסיב אוכל, וריקבתיכו על בומו סיורת. כתוב לגבי אינג שבס, וריקבתיכו על בומו סיורת. וכסיב אוסם, ואתה על בומו סיימו את ידרוך. ממילא, אתה תשלוט על האויבים. אומר עביד אומר רב, כל המענג את השבס נויס נלוי משלוש ליבוי. יש לו קלף שכל משלוש ליבו מתקיימות. שנאמר, ויתענג על השם, ויתן לך משלוש ליבכו. או אינג זה איני יודע מהו. מי אמר שיתענג על השם זה חוזר על אינג שבס? כשהוא אימר, מקורס על השבס אוינג, אבי אוימר, זה אוינג שבס. ממילא יש לנו אוינג אוינג בזיר שוב, ולהבין שמדובר פה על אוינג שבס, והוא זוכה למי שלויס ליבוי. במה מאנגוי? מה נקרא להנג את השבס? אבי דבר ידע שמואל בר שילד ושמי דרב אומר, בתבשיל של טרדים, זה סלק, ודגים גדולים וראשי שומים. אמנם זה דברים יקרים, אבל בזה הוא מענג את השבס. הבחיר ברש, יום הרב, לא צריך להגיע כל כך רחוק. אפילו דבר מועט, ורכבו שבס עשוי. הרי זה אוינג, העיקר שהוא יעשה את זה לכבוד שבת. מהי? איזה דבר מועט? תן לנו דוגמה. אומר פה פקסה, דארסן, דגים קטנים שמתגנים אותם, זה גם כן, אם הוא עושה את זה לכבוד שבס, זה כבר נקרא שהוא מענג את השבס. אומר בחי ברב אומר רבי יוחנן, כל המאשמר שבוס כאיל חוסר. אפילו עבד עבד אזורי כדור אנוש, שהם התחילו עם עבד אזורי, הם הכי גרועים, הם היו הראשונים שבזה, מויכל אלוהי, שנאמר, אשר אנוש, יעשה זויס. וגויימר, מחל אלוהי, אל תגיד מחל אלוהי, אלא מוחול לוי. דיין לאדם ששומר את השבס, מוחול לוי ואנוש. זה בא לרמז על דור אנוש, אפילו אם הוא כמו דור אנוש, אם הוא ישמור את השבס, אז מחל אלוהי, אז יהיה מוחול לוי על עבוד אזור שהוא עבד. אומר עבוד אמר רב, אלמלא שומרו ישראל שבס ראשונו, לא שלטה בהן אומה ולשון, שנאמר ויהי ביום השביעי יוצאו מן העם ללקוט. אם את השבת הראשונה במדבור היו שומרים עם ישראל, מיד אחרי מים עד הר סיני, הם היו זוכים שאף אחד מהאויבים שלהם לא היו יכולים לו. וכסיב אוסום, למה? כתוב פה, ויהי בהם השביעי, יצאו מן העם ללקוט. וכסיב בשרי, ויהו היה מולק. מיד אחרי שמוזכר שחיללו את השבס ויצאו ללקוט את המן בשבס, למרות שהקדוש ברוך הוא אמר שלא יצאו, מיד אחרי זה כתוב שהאויבים, המולק, הגיע להילחם בישראל. אומר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, אלמלא משם ישראל שתי שבוסס כאיל חוסון, מיד ניגולים עם ישראל. שומרים שתי שבתות כהלכתו, אז היו נגלים מיד, שנאמר, כה אמר השם לסוריסים, אשר ישמרו את שבתותיי, וכסיב עשרי, ואביו יסים אל הרקושי. מה הם יזכו, אם הם ישמרו את שבתותיי, שזה מיעוט שבוסה שתיים, יזכו לה, ואביו יסים אל הרקושי, לגאולה השלמה. אומר אביו יסים, וכעת נראה כמה וכמה מימר שרבי יסים אומר, שהוא אומר, נתחיל עם המימר שהוא אומר, יהיה חלקיים, שזה מראה את המעלה הגדולה שבדבר, שהוא היה רוצה להיות חלק מזה. יהיה חלק עם הולך לשאול איש סעוד איש בשבוס. הלוואי שיהיה לי חלק עם השכר שהם יקבלו האנשים שאוכלים שלוש סעודות בשבוס. אומר בי איסי, יהיה חלקי מגומרי אלל בכל יום, אנשים שמשבחים את האלל בכל יום. איני, שאת הגמרא זה מיילה לומר אלל בכל יום, ואומר מר, הקורא אלל בכל יום, הרי זה מחרף ומגדף. כיוון שאלל אומרים רק בזמנים מיוחדים, זמנים שהיו ניסים, ממילא, ברגע שאומר זה בכל יום, המרשו מבאר, כביכול הוא לא מאמין בניסים, הוא מפחיד את המעלה, כי אם אומרים כל יום הלל, אז כבר הזמנים המיוחדים שהיו שם ניסים יורדים, ואם כן, הוא לא נותן לשבח את הקדוש ברוך הוא בזמנים מיוחדים, בחטאים צס מיוחדות, להדגיש את הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה, אז כביכול הוא מחרף חס ושלום לקדוש ברוך הוא, ואם כן, רואים שזה לא מעלה לומר הלל בכל יום, אז איך רבי יוסי אומר, יהיה חלקי אם אומרים גומרי הלל בכל יום, עונה גמרא, זה לא הלל שאנחנו מכירים, הלל הגודל מה שאומרים בזמנים מיוחדים. אלא כי כה אומרים בפסוקי דזימרו. מדובר פה על הפסוקי דזימרו. ורשי אומר,
שני מזמורים של הילולים, הללו את השם מן השמיים, הללו אל בקודשוי. המזמורים שאנחנו מכירים, שאנחנו גם קוראים לזה, פסוקי דזמרו. אז זה אומר, יהיה חלקי מאלו שאומרים את זה בכל יום. ובאמת, רש"י גם מדגיש את שני המזמורים האלה, וכך בהלכה, שאדם שאין לו זמן לומר את כל הפסוקי דזמרו, שני המזמורים האלה הם החשובים שבהם. ולמה זה כן יש לו מעלה בכל יום? כיוון שפה הוא משבח על דבר שהוא טבע הבריאה. יש פה נפלאות בטבע של הבריאה. אבל זה אפשר לשבח כל יום, וזה לא משהו שהוא רק לזמנים מיוחדים. אומר רבי יוסי, יהיה חלקים ממתפללים דמדומי חמו. דהיינו, אם הוא מתפלל שחריס בזמן שעוד השמש מתחילה לזרוח, ומה יריב לפני השקיעה? אומר רבי חייב אומר רבי יוחנן, מצווה להתפלל עם דמדומי חמו. אומר רבי זרם מייקרו, איפה רואים פסוק הזה? כתוב יראוכו עם שומש, איך שהשמש מריח מגיע, יראוכו. דהיינו, יקראו קריאה שמע, יתפללו שחריס ולפני הריח, דור דורים, לפני שמגיע הריח לפני הלילה, יתפללו מהי. ואומר רבי יוסי, חלקים ממתי בכל ימי עין. ואומר מר, רובן של צדיקים מתים בכל ימי עין, מתייסרים בכל ימי עין, זה דרך הצדיקים, יהיה חלקים עם השכר שהם יקבלו. ואומר רבי יוסי, חלקים ממתי בדרך מצווה. אנשים שהולכים בדרך למצווה ומתים, יהיה להם שכר גדול בזה, הלוואי ויהיה לי חלק בשכר שלהם. ואומר רבי יוסי, חלקים ממכניס שבת בטבריה, ומציעי שבת בציבורי. טבריה היא מקום עמוק יותר, וממילא השקיעה מגיעה לשם מוקדם יותר, אז מקבלים שבת מוקדם יותר, אז יהיה חלקי מאנשים שמקבלים שבת מוקדם. ומציעי שבת בציפורי, ציפורי זה היה במקום בהר גבוה. ממילא השקיעה היא מאוחר, אז יהיה חלקי מאלו שמאחרים להוציא את השבת. ואומר בייס יהיה חלקי ממוישיבי בייס המדש, ולא ממעמידי בייס המדש, מאלה שמושיבים את בייס המדש, ולא אלה שממונים שבזמן האוכל הם עוצרים את סדר הלימוד ואומרים, הגיע הזמן לצאת לאכול. ואומר בייס יהיה חלקי מגבוי צדוקו, ולא ממחלקי צדוקו. הוא מביא רש"י את הגמורה מבובי בסרי, שם כתוב שצדקה גובים אותה בשני אנשים, והם מחלקים אותה בשלושה אנשים, כי החלוקה היא קשה יותר, צריך מאוד להעריך כל אחד כמה הצרכים שלו. ויכול להיות בן אדם שהוא קצת נגוע, הוא קרוב משפחה שלו, יש לו איזה עניין להרבות לו, או להמית לו, ולכן החלוקה היא מאוד, מאוד קשה לדעת באמת שהוא עושה את זה על פי הנתונים הנצרכים והנדרשים בלי אינטרסים צדדיים. אז אומר רבי יוסי, להיות מגבי צדקה שמחלקים אני לא רוצה, אבל הלוואי ויהיה לי שכר להיות מאלו שאוספים. ואומר בייסי חלקים ממי שחוזים אותו ואין בו, זה שכר גדול. אומר פופה לדידי חשדון ולא יאהבו בי, בי חשדו ולא היה בי. אומר רבי יוסי, וכעת נראה עוד דברים שרבי יוסי מעיד על עצמו. חמש בעילות בעלתי ונתתי חמישה ארזים בישראל, זכיתי לחמישה בנים מיוחדים וחזקים. ומה נינון? רבי שמואל ברבי יוסי, רב לוזו ברבי יוסי, רב חלפזו ברבי יוסי, רב תילת ברבי יוסי, ורב מנחם ברבי יוסי. שאת הגמרא יש עוד בן של רבי יוסי שאנחנו מכירים, והוא עקב ורדימוס. היינו ורדימוס, היינו מנחם. זה הכוונה למנחם, היה לו שם נוסף ורדימוס. והמי קורא לי ורדימוס? על שמה הוא נקרא כך, שפניו דומין לוורד. כיוון שהפנים שלו היו דומין לוורד, לכן הוא נקרא ורדימוס, ואין הוכנה מהשם שלו הוא מנחם. לממד רבי יוסי מצוות עונה לא קיים? מהלשון של רבי יוסי משמע ש... הוא אומר, חמש בעילות בעלתי, משמע שהוא לא קיים כל מצוות עונה? איך יכול להיות? אלא אם מחמש בעילות בעלתי ושניתי, כתוב בגמורה בעירובין, שהרוצה שיהיו בניו זכרים, יבעול וישנה, אז חמש פעמים עשיתי כך, וזכיתי לחמש בנים, חמישה בנים מיוחדים. אומר רבי יוסי מימי לא קריתי לאשתי אשתי ולשורי שורי. גם השיחת חולין שאני מדבר, היא גם כן מחושבנת. אשתי נקראת... אלא לאשתי ביתי ולשורי סבי. כיוון שאשתי זה עיקר הבית, אז מאלה קראתי לה על שם הבית, והשור זה עיקר השדה, כיוון שרש"י אומר, כתוב בפסוק, ורב תבועות בכוח השור, זאת אומרת, הטיב של התבועה תלויה בכוח השור של החרישה, אז לשור הוא קרא שדה, כיוון שבסופו של דבר הוא עיקר השדה. אומר רבי יוסי, מימי לא נסתכלתי במילה שלי. איני ואומרו לרבי, מה הייתה מקורו לאוך רבינו הקודש? למה? שאלו את רבי פעם, למה יש לך תואר רבינו הקודש? אומר להו, מימי לא נסתכלתי במילה שלי. אז אם כן, רואים שזה מעלה מיוחדת שהייתה לרבי, ועל כן קראו לו רבינו הקודש. אז רבי יוסי לא ראינו שקוראים לו רבי יוסי הקודש. עונה גמרא, מי יוסי אחריסה
אבי בי, שלא הכניס ידו תחת אבניתו. אצל רבינו, רבי היה מעלה נוספת, שהוא לא הכניס את ידו מתחת לחגורו, כדי לשמור על ידם, ולכן הוא נקרא הקודש. ואומר רבי יוסי, מי אמר לא ראו קורות ביתי, אמרי חלוקי, תמיד תמיד הייתי צנוע גם כשהחלפתי בגדים, וקורות ביתי לא ראו את הצד האחורי כביכול של הבגד, אלא תמיד הייתי מורים את זה מלמעלה, לא הופך את זה כדרך שאנשים מפשיטים מעליהם איזה חלוק, אז הופכים אותו לצד השני ומרימים אותו, אלא הייתי מפשיט אותו לאט לאט ומחסה מכנגד את החלק האחר שבגוף. ואומר רבי יוסי, מי אמר לא עברתי על דברי חברי, על דברי חבריי, יודע אני בעצמי שאיני כהן, אם אומרים לי חברי עלה לדוכן, אני עולה. עצם העלייה, בלי ברוכה, כיוון שאין בזה איסור, אז אם חבריי עולים לי לעלות, אני אעלה, כיוון שמימיי לא עברתי על דברי חבריי. ואומר רבי יוסי, מימיי לא אמרתי דבר וחזרתי לאחוריי. דיינו, רש"י אומר, שרבי יוסי סובר שהגדר שלו שנורא, הוא בדבר כזה, שאם היה פה בן אדם שעליו מדובר, אם לא היית אומר את זה, סימן שזה דבר רע, וזה אסור לומר בגדר לשונורי. אבל, אומר רבי יוסי, מימי לא דיברתי לשונורי, זאת אומרת, מימי לא אמרתי דבר, שאם היו פה הבעלים, הייתי צריך לחזור מאחוריי, להסתכל מאחוריי, אם הם לא נמצאים פה. ממילא, זה כוונתו לומר, שמעולם לא אמר לשונורי. אומר נחמן, תעשה לי, דקיימיס, גימי סעודס בשבס. אני קיימתי שלוש סעודות, בשבת, ולכן תייסלי יגיע לי שכרי על זה, שנזכה לקבל את השכר. אומר, ביד את תייסלי, נקיים בסיון תפילו. כעת נראה רשימה של המירואים שלקחו על עצמם, וכך אומר הריצו שראוי לנהוג, שאדם, נכון שהם, גם הם, כל אחד יגדג בכל המצוות, אבל לכל אחד היה מצווה אחת, שאותה הוא נטל עם כל הכוח. ועל זה אנחנו אומרים, רב נחמן לקח את גימי סעודויס. הביד אל לקח, יון תפילו. תייסלי דקיים בסיון תפילה. יגיע לי שכרי, שהקפדתי תמיד על עיון תפילו, האריכות של התפילה, ולכוון שמה. אומר, בוא נברד רבי ישוע, תעשה לי, דלסגיני 400 בגילו הראש, תמיד הקפדתי להיות עם גילו הראש, אומר, דיינו עם כיסוי הראש, אומר, ששש, תעשה לי, נקיים יש מסת תפילים, לעולם לא הלכתי 400 בלי תפילים, ואומר, אנחנו תעשה לי, נקיים יש מסת ציציס, לעולם לא הלכתי 400 בלי ציצית, אומר לרבי יסב ורבי יסב ברד רבי, עבור במה יזור יתפי? יש איזשהו מצווה שאביך, רבי יוסף, היה מקפיד על זה? אומר לי, בציצית, יום אחד, אני אספר לך סיפור שהיה איתו, פעם אחת, אבי קוסוליק בדרגה, הוא היה עולה בסולם איפסיק לחוטה, באמצע הדרך נקרא לו חוט של ציצית, ולא ינוחיס ועושה כמה דלו רבי. הוא לא ירד מהסולם, הוא נשאר באותו מקום שהוא היה, עד שהוא לא הטיל ציצית חדשה, כדי שלא ילך 400 או אפילו פחות, בלי ציציס. ואומר הבא את תעשה לי, דקיחזינה, צומא מרבונן, נשאול לי מסכתה, שיגיע לי שכרי, על כך שאני מקפיד מאוד, כיוון שאני ראש השיבה, ויש תלמידים שמסיימים מסכת, כשאני רואה דבר כזה, אביד נהיו מטבל רבונן, אני עושה מסיבה, סיום, סעודה, לכבוד הסיום. אומר רובה, תעשה לי, דקי עושה צומא מרבונן, לכמו ילדינה, למזיגנה רישה ביסדה. כשאני מגיעים לפני לדין, תלמיד חוכם אחד מהנתבעים, אני לא מוריד את ראשי אבי סעדי על הכרית, כמה דלו הם הפיכנה בזכות, עד שאני לא מוצא זכות איך להוציא אותו זכאי. אני כל כך מחובר לה, תמיד רחומים, ועל זה יגיע לי זכרי. אומר מה ברבשי, פסילנה לצומה מרבון לדינה. אני פסול לדון תמיד חוכם, למה? דחובי ועולה כגופוי, ואין עוד אמור יחויב לעצמוי. עד כדי כך, הוא מסתכל על עצמו כאדם שדן את עצמו, כיוון שהוא תמיד חוכם הנידון, ולכן אין אדם רואה את רואה חובה לעצמו, לכן אני פסול מלדון תלמידי חכם. אז אם כן ראינו כאן את המענג את השבת, נחל הבלי מצרים, נתנים לו משאלות ליבו, ומשמר את השבת כלכו עשוי, מוכלים על כל עבונותיו, גם אם הוא עובד עבית זורי. אם היו שומרים ישראל שבת ששוינו, היו נגלים, אם ישמרו שתי שבתות, יגאלו. אמרנו, רבי יוסי אמר, יהיה חלקי מכמה וכמה מעלות שיש, ואחרי זה ראינו, כמה וכמה מעלות שאמרו עם כל אחד דקת איזה מצווה מיוחדת שאותה הוא הקפיד לקיים יותר מכל המצוות, ואמרנו שאבאי היה עושה מסיבת סיום סעודה לתלמיד חכם שסיים את הסיום, שיש לו סיום, אז הוא היה עושה איזה סעודה, ורובה אומר שהוא היה מחפש זכות לתלמיד חכם שבא לדון לפניו, מרבה רבה שהוא אומר שהוא כל כך נגוע שהוא לא יכול לדון לתלמיד חכם מרוב שהוא
מחובר ואוהב אותו, וכמו שאדם לא רואה זכות חוב לעצמו, ככה גם אם ידון לפניו תמיד חוכם, הוא לא יראה לו זכות, ולכן הוא פסל את עצמו מלדון תמיד רחוב.